שלום, שמי זאב ספרי, והשומרון זה במידה מסוימת אהבת נעוריי, משום שאת הדוקטורט שלי אני עשיתי על גיאוגרפיה היסטורית של ארץ שומרון, והדבר שאני רוצה להציג בפניכם עכשיו זאת איזושהי פינה נחמדה של אירוע שכולו כל כך יודעים עליו. אני רוצה להתחיל ברשותכם ממדרש, שנמצא בין מה שקוראים אצלנו המדרשים הקטנים. כלומר, זה אוסף של דברים שהסתובבו בכתבי יד במאות ה-12, 13, 14, 16, לא זכה להדפסה עד המאה ה-18. והמדרש נקרא מדרש וישאו. וכשהדפיס אותו פעם ראשונה, חוקר חשוב ביותר, שם בצלאל לאוטרבך, זיכרונו לברכה, הוא התפיס אותו עם שלושה פרקים. הפרק הראשון מתחיל בפסוק, וישאו ויהי חיטת אלוקיך השם על הערים האלה, בני יעקב הרגו את אנשי שכם כידוע, שמעון ולוי, הסיפור הידוע, ומה הייתה התגובה של הסביבה? בפרק א' מתאר מלחמה באזור שכם, אני הגדרתי את זה הרבה דם בלי הרבה פרטים, כן, יש המון המון צבע, אבל לא שום דבר שאפשר להתבסס עליו. הפרק השני, מתאר מלחמה בדרום השומרון, איזו מלחמה מוזרה, שרק כשקוראים אותה במשפטים הראשונים, אז היא פשוט בלתי אפשרית. אני מקריא כרגע מספר של עצמו ישן נושן, שנקרא בית עקד מדרשים, שנקרא בית המדרש, והוא מחולק לשישה חדרים, שישה כרכים, שנכתב על ידי ילינק, אחד מראשוני חוכמת ישראל. אתם זוכרים אלה ש... התחילו עם ללמוד, ולאב היו רפורמים, ובסוף שברו את עמדותיהם ואת מאמיניהם, והתנצרו, לא בגלל שהם האמינו בנצרות, אלא פשוט בגלל שהם רצו פרופסורה באוניברסיטת וינה. על כל פנים, המדרש מתחיל כך, אני אקרא לכם כמה משפטים כדי שתתרשמו, כמה זה נשמע דמיוני. וישאו ויהי חיטת אלוקים, אמרו אם שני בני יעקב עשו הדבר הגדול הזה, אם יאספו כולם יכולים להחריב את העולם, ויתאספו כולם, ואז אנחנו שומעים שיהודה קפץ לתוך מערכת הרגלים הנלחמים עמהם, והרג בתחילה את ישוב מלך תפוח, שהיה מכוסה מראשו ועד רגליו בברזל ובנחושת. אנחנו נזכרים לא במקרה באבירים הצלבנים שמחוצים כולם גלדה, רוכב על סוס והיה מורה חניתו בשני ידיו מעל הסוס לפניו ולאחריו ולא יחתי. ויהודה, כיוון שראה הוא יהודה, לא נתיירה ממנו, קפץ ורץ לקראתו, נטל אבן מן הארץ משקלה סמך סלעים, סמך סלעים פירושו 700 קילו, והשליחה עליו, הוא היה רחוק ממנו שני חלקי ריס שהם, וכן הלאה וכן הלאה. זה נשמע נורא נורא אגדי. והפרק השלישי מדבר על מלחמה בדרום הר חברון, שם מגינים על בירת אברהם וכובשים את ארודין דורה, שבה אנחנו לא נעסוק כי נתמקד בשומרון. ואני רוצה להתמקד בפרק השני הזה, שנשמע כל כך דמיוני, שבוודאי אין לו שום רקע היסטורי. אחד החוקרים הוציא את שלושת הפרקים האלה ביחד, ואמר, היהודים בימי הביניים היו צריכים ספרי הרפתקאות, והנה יש כתבו ספר הרפתקאות בסגנון סיפורי האבירים. אבל, קודם כל, הטעות הראשונה היא שאין לנו מדרש אחד. זה לא מדרש אחד עם שלושה פרקים, זה שלושה מדרשים שונים ומשונים, שאין ביניהם שום קשר.
לכן אני יכול לדבר רק על פרק ב'. שאלו אותי איך אני יודע, אז יש למדרש הזה איזה 8-10 כתבי יד, ובכולם זה מפורק. פעם פרק א', פעם פרק ב', פעם פרק ג', הם לא מחוברים. החוקר שחיבר אותם עשה את זה בגלל שבמאה ה-16, באחד מכתבי היד חיבר את שלושתם אחד אחרי השני. כלומר, שהוא חיבר אותם, אז הוא הניח שיש כאן מדרש אחד. עכשיו, מה קורה כאן? אגב, אתם רואים את הטבלה, את המקור שיש לי כאן, את הטבלה? אם רואים אותה, אז תרימו בבקשה יד. רואים? אוקיי. קודם כל מתברר שהסיפור הזה בבסיסו נמצא בשני חיבורים כבר מימי בית שני, שנמצאים בתוך הספרים החיצוניים. אחד מהם בספר היובלים, ויש רשימה של ערים שנכבשו על ידי בני יעקב, ובצוואת יהודה יש רשימה שנייה. מה יש במדרש ויסעו, שלכן אני מדבר עליו? כלומר שבמדרש ויסעו השמות כפולים, יש לא רק רשימה של ערים, אלא גם רשימה של מלכים. וכשמסתכלים על רשימת המלכים, אז מיד כל מי שמכיר את הגיאוגרפיה של השומרון, את הגיאוגרפיה המקראית, פיזית של השומרון, מיד מבין שגם המלכים הם שמות ערים. למשל, ישוב מלך תפוח. ישוב ותפוח מופיעים יחדיו בספר יהושע בנחלה בגבול של בני אפרים, והיום מזוהים ישוב עם יסוף, ותפוח עם איזשהו תל שנמצא 2 קילומטר משם, אחד התלים המקראיים הדי בודדים בלב הרי שומרון. או הצירוף, אילוז, צריך להיות אילון, איילון, מלך געש, יד מזכרים, געש זה האזור שבו נקבר יהושע, הוא הר הגעש, והיילון, עמק איילון שאנחנו מכירים אותו כל כך טוב. או אם אני אתן דוגמה נוספת, שכיר מלך מחנה, שנשמע ברגע הראשון כמו טורקית למתקדמים, אבל שכיר זה אסקר, שמה הקדום של שכם, או שמה הערבי של שכם, הגלגול של שכם, אבל כבר אבזביוס מכיר מקום שנקרא אסקר. שכם העתיקה הוא קורא לה אסקר, ולידה יש מה שנקרא היום סהל מחנה, עמק מחנה. אגב, כנראה היה שם מחנה של צבא רומי, שיושב מתחת למחנה של הצבא האנגלי של היום, סליחה, המחנה של צהל היום, שירש את המחנה הצבא המנדטורי, שירש את מחנה הצבא הרומי, זה נקרא עמך מחנה, וזה שכיר, מלך מחנה. אז יש לנו במדרש ויסעו תוספת נכבדת של השמות הללו. מאיפה זה בא? ברור לי שמדרש ויסעו מתורגם מיוונית. דהיינו, מישהו לקח את היוונית של צוואת יהודה, ותרגם אותה לעברית. למה דווקא צוואת יהודה ולא ספר היובלים? אוקיי, זה בגלל שבדקתי את הפרטים, ומתברר שיש כמה שמות שמופיעים בצוואת יהודה ולא מופיעים בספר היובלים, והם נמצאים במדרש ויסעו. אבל למדרש ויסעו היה מקור נוסף. כשכתבתי את הדברים, זה עוד לא היה כל כך חזק אצלי. מתברר שלחיבור הזה לצבאות השבטים, שהוא חיבור, אמרתי לכם, מהספרים החיצוניים, היו שני נוסחים. יש נוסח קצר, שאותו אנחנו מכירים, והיה נוסח מורחב. יש לנו כמה קטעים, גם יש שם צבאות של 12 השבטים, כאילו, זה הכל לא צבאות אמיתיות, זה דברים שנכתבו בסוף ימי בית שני. ומתארים את האירועים של ימי בית שני. אבל הם כאילו, כתובים כאילו הם היו צבאות קדומות, ויש לנו נוסח מורחב שלהם. ואגב, גם לצבאת נפתלי יש נוסח מורחב, ומעניין שבנוסח המורחב יש הרבה דברים על גיאוגרפיה של ארץ ישראל. כלומר, מי שעשה בצבאת יהודה שלנו היום, קיבץ. קיצץ את הקטעים דווקא של גיאוגרפיה,
כנראה בגלל שהם בכלל לא היו מוכרים לו. אז קודם כל, מה הם השמות? אז יש לנו את ישוב מלך פפוח, אמרתי לכם, בגבול אפרים ומנשה, מי שלא מכיר את האזור, סלפית נמצאת, יסוף, סליחה, נמצאת מזרחית לסלפית, וסלפית נמצאת מזרחית לאריאל. אז זה ישוב מלך תפוח. פירתון מלך חצור, אפשר כאן להתווכח הרבה על מה זה, יש לנו כמה פירתונים, אני חושב שחצור על כל פנים זה אסירת השמליה, או אם תרצו אסירת הקבליה, שני אסירות, שני חצרות, שנמצאות ליד שכם, אם אני מסתכל על המפה ושם אותה, אם זה הר גריזים, אז האסיר הזאת נמצאת כאן. דיברתי כבר על שכיר מלך מחנה, שזה גם האזור הזה. סוסי מלך סרטן, סרטן זה צורטן, כאן אני צריך לתת איזשהו הסבר. כתבתי כאן את השמות של מדרש וישאו, אבל אמרתי לכם שיש כתבי יד, ובכתבי היד השונים רואים איך המעתיקים התברברו, הם תרגמו מיוונית או מלטינית, סרטן, זה בדיוק סרטן, וכשמתעתיקים את זה, ואכן בחלק מכתבי היד כתוב סרטן. סרטן, או, זה אני יודע יופי. סרטן זה מתחיל עם צרידה. צרידה ידועה, רובם בן נבד בא משם, יוסי בן יועזר איש צרידה. איפה הם? נחל שילו, נחל הגדול של הרי חברון, נקרא בעצם בערבית ואדי שרידה, ואדי צרידה. למה עברתו אותו לשם שילו ולא לשם צרידה, זה נקודה לפגם לטעות שלנו. בכל פנים, באזור של ואדי צרידה, אני יודע איפה צורטן, אבל לא צריך להיכנס לזה במדויק, זה באזור הזה. סוסי, יש חורבת סוסיה, שיושבת בחלק המערבי, כבר קרוב לשפילת שומרון, לא רחוק מנו, איך קוראים לה? קפץ לי השם? אוקיי, קפץ. איילון מלך גש, דיברתי, לבן מלך חרון, אז אני מניח שחרון תהיה חווארה, חווארה נמצאת כאן ליד שכם, לבן תהיה כאן מעלה לבונה, לבן, ובסופו של דבר, יהודה מקבל לנחלה את תמנה ואת כל ארץ הרריה או חרריה. אני, תתפלו, אני מניח שהמילה הנכונה היא לא הרריה, אלא חרריה, כמו שזה ביוונית, בא מחורה, חורה שלה, אז המתעתק העברי כתב חורה. אוקיי, אז יש לנו מלחמה, שהיא מסתובבת באזור הזה, איילון כאן, תמנה נמצאת באזור הזה, כמה דברים באזור שכם. שכחתי את הפסגה שלנו, אדון מלך שילו, זירורי או משהו מן הסוג הזה, בירורי, מלך שילו, אני לא יודע איפה הזירורי הזאת, אני יכול לנחש, אבל זה לא יעזור לי, אבל אני יודע איפה שילו, שילו נמצאת כאן, איפה שאני מצביע הרגע עם הסמן, אולי עם האצבע, אני לא יודע מה רואים יותר טוב, אז זאת שילו. אז יש לנו בעצם מלחמה שמסתובבת באזור הזה. איזה מלחמה הזאת? מה זה? אז אין על זה הרבה מחקר. המחקר הוא מאוד מאוד מצומצם. למה המחקר מצומצם? משום שרוב החוקרים הכירו רק את צבאת יהודה, וזה היה נשמע להם בובה מייסס. זה סיפור אגדי, שמות היוונית של צבאת יהודה, אני כאן תרגמתי את זה לעברית איכשהו שזה יצא. אבל את השמות אי אפשר היה בכלל לפענח, ולכן לא התעסקו עם זה. מי שכבר הסכים לראות בזה איזשהו מקור היסטורי, נדבק להמשך. בהמשך אמרתי לכם, מדובר על מלחמה בדרום הר חברון,
זאת מלחמה שאנחנו יודעים, מכירים אותה יופי, זה הכיבוש של יוחנן הורקנוס את האדומים. למה? מכיוון שבמסגרת הכיבוש הזה, יוזפוס מתאר שני מקומות שנכבשו, האחד זה בית אברהם, בית אברהם זה אלוני ממרא, אזור בוטנה, לא מוכר היום ליהודים, מכיוון שהוא בשטח סיור על הגבול, הוא ממש ליד קריית ארבע שלנו היום, אבל שטח סי, כך שאפשר רק להביט עליו מרחוק, ממש יש שם מחסום גדול, זה בירת אברהם, והרודין, שזה הדורה, שזה המרכז השני, היישוב דורה של היום, זכה להיות, לככב בחדשות לא, לא אחת במסגרת פעולו, כל מיני פעילויות, דורה, הדורה, הייתה פעם היישוב המרכזי של אזור אדום, זה אירוע שאנחנו מכירים אותו יופי, יוחנן הורקנוס. כדי שההיסטוריה תהיה ברורה, אז יש לנו מרד המכבים. מרד המכבים, שמעון ויונתן כבר מהווים שליטים טובים של ארץ יהודה, אבל הם לא זוכים לתואר מלך ולא להכרה מצד השלטון הרומי, יוחנן הורקנוס פורס כנפיים, הבן של שמעון, פורס כנפיים ומכריז על עצמו כשליט, אחר כך ביוונית הוא קורא לעצמו גם מלך, והוא מתחיל את מסעות הכיבוש. יונתן עדיין נמצא בתחומי יהודה המצומצמת, ומה שיש לכם כאן זאת מפה של ממלכת יונתן או ממלכת שמעון, כאן רואים את יהודה הישנה, רואים את ירושלים, ומסביב, וכאן את האזורים שנכבשו על ידי שמעון ויונתן יותר מאוחר. השומרון נכבש רק על ידי יוחנן הורקנוס. עכשיו, אנחנו נמצאים עם מלחמה באזור הזה. איזה מלחמה זאת יכולה להיות? אז האמת היא שבמאמר, אני כתבתי על זה מאמר שהתפרסם לפני המון המון שנים, והוא היה למען האמת עבודת ה-MA שלי. זה לא היה בדיוק עבודת ה-MA, זה היה מה שקוראים היום שוות ערך, אז זה היה, מתי אני עשיתי את זה? זה סיפור של כמעט 50 שנה, 45 שנה בלבד. אז אני ניסיתי למשוך את זה לתוך התקופה הפרסית. מצאתי כל מיני סימנים, מצאתי אפילו איזה זנבות של עדויות ארכיאולוגיות. בינתיים אנחנו יודעים הרבה יותר, ואני היום מבין קצת אחרת. מה קרה עם האזור הזה? לפי הסיפור שמסופר לנו בספר החשמונאים, אזור צפון השומרון נמסר ליונתן כמחווה של המלך היווני. יש להניח שהאזור הזה לא היה אזור לא יהודי, שפריחה שומרוני, כי אז לא היו כל כך מהר נותנים אותו. זה היה אזור מעורב. אני מדבר על מהומות שהתחוללו בכל האזור הזה של צפון השומרון, אני מתאר מהומות בין היישוב המקומי, שיותר מאוחר, אולי כבר אז, קוראים לו היישוב השומרוני, כלומר הוא מזהה את עצמו כשומרונים, ובין היישוב היהודי. אני מתאר לעצמי שהגבול לא היה מוצק בהתחלה. הגבול היה נזיל והיו מהומות מקומיות, ואת המהומות האלה מתאר בעל מדרש ויסאו, כאילו היו מלחמות של בני יעקב בימים עברו. ואחרון חביב, ובזה אני מסיים. יש אנשים שיהיה להם קשה עם השפה הזאת. עם השפה שבה מדרש מאוחר מתאר לא את בני יעקב, אלא מלחמה הרבה יותר מאוחרת. אמר הרמב"ן, מעשה אבות סימן לבנים, והוא מפרש את כל האירועים שמופיעים במדרשים, סביב מלחמות בין יעקב ובין עשיו, וכיבושים ותנועות, את כולם הוא מפרש על מאורעות מימי בית שני. את הרעיון הזה שהמלחמה של יוחנן, של בדרום הר חברון,
היא המלחמה של יוחנן הורקנוס, אומר הרמב"ן כבר. כלומר, הוא כבר מבין שהמדרשים האלה באים לתאר כאילו בלשון מקראית, אירועים שהיו יותר מאוחר, לא בימי המדרש, אלא קודם. המדרש הוא מן המאה, טבעת יהודה הוא מהמאה הראשונה לפני הספירה, הוא מתאר אירועים שהיו 80 שנה קודם, 180 שנה קודם, ואחר כך המדרש היהודי הוא מן המאה השמינית או תשיעית, הוא מתרגם את הספר הזה מן המאה הראשונה, שמתייחס לאיזשהו אירוע קודם. קצת קשה לעקוב אחרי הדברים האלה, אבל העסק הזה הוא פשוט ביותר, ולא אחת ולא שניים מדרשים עושים את זה. וגם כאן, רק כאן אנחנו צריכים לתארך ככה בקפדנות את האירועים, והנה יש לנו מקור מאוד מאוד מעניין על מערכת היחסים בצפון יהודה ודרום הר חברון, בימים האלה שלפני הפילוג המוחלט בין יהודים ושומרונים. חלק מהאנשים מזדהים כך, חלק מהאנשים מזדהים אחרת, יש מאומות מקומיות, ובסוף המאומות המקומיות מתגבש איזשהו קו גבול, שכאן הוא מסומן במפה איפה שהוא מסומן, יש היום דיונים, תלמידים שאני הייתי גאה להיות מורה שלהם, מסמנים את הגבול כתיפונת יותר צפונה, ויש להם סיבות קומות, אבל לא היה לי מפות מצולמות, אז השתמשתי במפה הזאת. תודה רבה לכם, חן חן.